يود فرع يوناي أدوناي روعي يود فرع يوناي أدوناي روعي يوم شبت كودش يوم الشبيعي ביום שבת קודש יום השביעי יום שכילית בו כל מלאכתך אומר כי שרית על פעולתך מעשים עשית אין לבלותיך לי בן אמתך חיש להגיב שביעי בחרת מכל המניינים ואותו כשנים חיש אשר נסעת לגזע עובדי מהסונים אור כברי מעין יודו חרעיוני יודו חרעיוני אפשר להשאיר ביחד איתי למרות שאני לא שומע אתכם ביום שבת קודש יום השביעי ביום שבת קודש, יום השביעי. בכבוד. איפה יואן? עוד שיר, שמואל, עוד שיר אחד. עוד שיר, עוד שיר, אז אני יכול להמשיך. תכניס אותנו לאווירה של שבת. בסדר, כמה דקות יש לי עוד? שתי דקות, שלוש דקות? כן, כן, עוד שיר אחד. אוקיי, בסדר גמור. אז כי ישמיר השבת. חבוד. כי ישמיר השבת ישמרני אותי נעול מעט בנו ובני צור מסוחף סעסון דרכים גביל לדבר בו דברי סרחים דברי סחורה או דברי מרחים בתורת אל ותחכמני כי אשמר השבת אין ישמרני אותי לעול מעט בנו ובני סולו בוהם צעת תמיד, נוח לנפשי, הנה לדור ראשון, נתן קדושי, מופת בית את לכם, משנה בשישי, ככה בכל שישי, ככה בכל שישי. יכפיל מזוני אין לשמרני אותי לעול מעל בנו ובני רשם בדת האל חוק אל צרנה בולע ארוך לחם פנים לפניו
על כן התענות בוא על פי נבוניו אסור לבד מיום אסור לבד מיום כי פורעבוני כי ישמר השבת אל ישמר אותי לעולמי עד, בנה ובני, אותי לעולמי עד, בנה ובני. חזק וברוך, חזק וברוך. תודה רבה שמואל. בשמחה. אך להגיד לנו כמה דברי תורה. חזק וברוך, תודה רבה, כל הכבוד לשמואל. שבוע שעבר היה לנו שמואל, והשבוע יש לנו גם את שמואל, ברוך השם. כנראה יש תפקיד של זמרה ושירה לשמואל, שכידוע היה לוי. שמואל היה לוי, שמואל הנביא. אז אנחנו רואים ששמואל ושמואל, שבוע אחרי שבוע, היום זה לקבלת שבת, לפני כמה ימים זה היה לקבלת חג. אני אגיד כמה דברים לכבוד שבת קודש. ברוכים הבאים לכל החברים שלנו שנמצאים איתנו, ועוד מעט אנחנו נגיד פסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה לקבלת שבת. זאת אומרת, זה קוראים לפסוקים האלה, לפרקים האלה, קוראים להם פרקים של קבלת שבת. לכו נרננה לאדוני, שירו לאדוני שיר חדש. אדוני מלך תגל הארץ, מזמור שירו לאדוני שיר חדש. אדוני מלך ירגזו עמים. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ. כל הפסוקים האלה אנחנו הולכים להגיד אותם. יש רמז מאוד מאוד יפה. אם אנחנו לוקחים את האות הראשונה של כל הפרקים האלה, אנחנו נמצא 430. זה הגמטריה של כל האותיות הראשונות של הפרקים האלה. לכו נרננה לשם, למד. שירו לשם שיר חדש, שין. השם מלך את עגל הארץ, יוד. מזמור, שירו לשם שיר חדש. זה מם, זה 40. השם מלך ירגזו עמים. עוד פעם השם, יוד. מזמור לתודה, מם. אם אתם תחברו את כל האותיות האלה, ואת המספר שלהם תגיעו ל-430. רבותיי, 430 זה מספר השנים שנגזרו עלינו 430 שנה להיות במצרים. וברוך השם, הקדוש ברוך הוא, הביא לנו את הקץ, הביא לנו את הגאולה. יצאנו לפני הזמן, אבל ככה נגזר עלינו 430. למה אנחנו אומרים עם כניסת השבת, למה אנחנו אומרים את המזמורים האלה? לצאת מן הגלות, לצאת מן העבדות, להגיע לחירות. שבת קודש היא עולם החירות. ולכן, כנגד 430 שנה שהיינו צריכים להיות במצרים, ככה כתוב בתורה, ש-430 שנה מברית בין הבתרים, מהרגע, שהקדוש ברוך הוא נתגלה לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, הוא אמר שעם ישראל יהיה בגלות, והיינו צריכים להיות שמה 430 שנה. אנחנו אומרים את המזמורים האלה להיכנס לשבת קודש. ו-430 זה גם הגמטריה של המילה נפש. זאת אומרת, אנחנו הולכים עכשיו עם כניסת השבת, לקבל נפש, הנפש של השבת, נשמה יתרה. באמת, כאילו למטה אנחנו
סגורים בבתים, אנחנו לא יכולים ללכת אחד לשני, לא יכולים לקבל אורחים, אנחנו לא יכולים ללכת לקרובים, אבל האמת שעכשיו יש לנו הזדמנות מה לעלות כלפי מעלה, כלפי מעלה, כלפי השמיים, כלפי האינסוף, כלפי הנצח, אף אחד לא יכול לעצור אותנו. אז אנחנו נגיד את המזמורים האלה בשמחה רבה, כקבלת שבת בעזרת השם, זה ירומם לנו את הנפש, והנפש שלנו תצא מכל פגע, נגע ומחלה, ותזכה להרגיש את קדושת השבת. אני באמת מאחל לכולם להרגיש את הקדושה הזאת שמשחררת אותנו מכל פגע, נגע ומחלה. אמן, כן יהיה רצון. אמן, חזק וברוך הרב. שמואל, אתה עדיין פתוח המיקרופון? שמואל איתנו? טוב, אז אני אנסה לפתוח אותו. שמואל וייס. שמואל, עכשיו אתה, אנחנו שומעים אותך. אוקיי, מעולה. שלום לבן דודי. כן, שומעים אותנו? כן, מעולה. שיין. אוקיי, מעולה, אנחנו מתחילים. שלום לבן דודי, הצר והאדמון, שלום לך מעט, רכה כמו רימון, שלום לבן דודי, שלום לבן דודי, לקראת אחות חרוץ, צנה להושיעה, לקראת אחות חרוץ, צנה להושיעה, וצלח בבן ישי, רבת בן עמון. שלום לבן דודי, שלום לבן דודי, מלאך יפפיה, תתעורר לי אהבה, מלאך יפפיה, תתעורר לי אהבה, ולצלצלי קולך, כמעיל וכל פעמון. שלום לבן דודי, שלום לבן דודי, העת אשר תחפוץ, אבך ישנה, העת אשר תחפוץ, אבך ישנה, עתה ועלייך, ארד כתר חרמון. שלום לבן דודי, שלום לבן דודי. עוד קטע או מה? יש לי בשעה, אתה רוצה אולי איזה, יש לך דודי צער כזה? כן. להכניס? שחילה אל, כן, שחילה אל, אפשר לשיר את זה בקצר. שחילה אל יחידה חכמה, שחילה אל יחידה חכמה, ורוצי לה עבוד אותו בהמה, ורוצי לה עבוד אותו בהמה, לעולם אכפנה יומך, וללך ולמת ירדפי הבל,
ולמה לעולמך פנה יומך ולנך ולמתיר דף מהבל ולמה בכבוד זה ברוך maintenant Gabriel qui va nous réciter le Rishon de la Paracha. Gabriel. Avec plaisir, vous m'entendez? Magnifique. Alors, Paracha Shemini, on commence par le Rishon. Vayhi bayom Shemini kara Moshe le Aharon ulvana bol zikne Israel vayomer el Aharon kach lecha עגל בן בקר לחטאת, ואילה לעולה תמימים, והכחב לפני אדוני, ואל בן ישראל תדבר למור, כחוסי עיר, עזים לחטאת, ועגל וחבס, בן השנה תמימים לעולה, ושור ואילה לשלמים, לזבוח לפני אדוני, ומנחה בלולה בשם, כי היום אדוני, נראה עליכם ויקחו את אשר ציווה משה אל פני אוהל מועד ויקרבו כל העדה ויעמדו לפני אדוני ויאמר משה זה הדבר אשר ציווה אדוני תעשו ויראה עליכם כבוד אדוני ויאמר משה אל אהרון קרב אל המזבח ועשה את חטאתך ואת עולתך וכפר בעדך ובעד העם ועשה את קורבן העם וכפר בעדם כאשר ציווה אדוני ויקחב אהרון אל המזבח וישחט אל רגל החטאת אשר לו ויקריבו בני אהרון את הדם אליו ויטבול אצבעו בדם ויתן על קרנות המזבח ואת הדם יצק אל יסוד המזבח ואת החלב ואת הכליות ואת היותרת מן הכבד מן החטאת הקטיר המזבח כאשר ציווה אדוני את משה ואת הבשר ואת העור שרף באש מחוץ למחנה וישחט את העולה וימציאו בני אהרון אליו את הדם ויזרקו על המזבח סביב ואת העולם המציאו אליו לנתחיה ואת הראש ויקטר על המזבח ויחץ את הקיר ואת הקיר העיים ויקטר על העולה המזבח ויקרב את קורבן העם ויקח את שעיר החטאת אשר העם וישחטה ויחטאהו כראשון ויקרב את העולם ויעשה כמשפט חזק וברוך ברוך תהיה כל הכבוד לגבריאל חזק וברוך תודה רבה חזק וברוך שמואל, עצר את שיר האחרון אולי לך דודי ואז אני אשתח את המוקון חדודי? פרן? פרן, טוב? מצליח? כן, אני אפשר מיקרופון? מה? איפה זה? אתה מחובר פעמיים, מצליח, זה יעשה רעש? פתחתי את המיקרופון. מצליח שומעים אותי? מצליח. כן, שבת שלום כבוד הרב. שלום.
שבת שלום, מצליח, אתה מחובר פעמיים. נכון, זה המשפחה והנייד. זה עושה בעיה, זה עושה בעיה בסונד. מצליח, האם אתה רוצה להגיד מילה? ואז נשאיר אחרון. אוקיי, ממש טוב, מרסי יואן, פור טוס קויות, שופי פור נוס, זה טרז אימפורטן. שבת שלום à tous, à très bientôt. On va faire des minyanim, apparemment, à l'extérieur, on va se débrouiller. Voilà, bientôt. Shabbat shalom, merci à tous. Shabbat shalom, Bezrat Hashem. Alors, je vais ouvrir les microphones de tous. Alors, Leizaher, qui veut ouvrir, peut ouvrir. Où est-ce que je vais faire ça? עכשיו כולם מחוברים. אתם יכולים להגיד שבת שלום. שבת שלום.